עוד יום נגמר, השעון נעצר, יש לעכבר יום הולדת מחר, וכבר הכנסנו דודי למיטה וכיבינו את האורות, רק איש קטן בטלוויזיה עוד מנבא עתיד ורוד. איזה יופי. נרדמו ציורים, אמא אומרת שאסור לקחת מתקים מידי זרים, היא מכינה חולצות וסוודרים ואומרת מחר יהיה קר, ואיש קטן בטלוויזיה אומרת אותו הדבר. אני מספרת לדובי סיפור על מתקי זרים, וככה שנינו יחד נרדמים עם הלחי על היד, רק איש קטן בטלוויזיה ישן תמיד לבד. מה שאני מקווה שלא יקרה לכם אף פעם.